טוב, אז אנחנו מתחילים היום ברוך השם הסימן הגדול של בתר החלב. אחד מהסימנים החשובים מאוד זה צדיק ב'. אז היום נדבר בעזרת השם על שלושה נושאים חשובים. אחד שכבר דיברנו אליו, אני חושב במליחה, אבל נחזור על זה במהירות, על נאמנות הקום, שזה בסיס הלב. מתם יש להאמין עקום שאומר שאין סתם שבת וחלב או לא. שתיים, נלמד את הסוגיה של סילק, בשר שנופל בחלב, אם הוא סילק מיד את הבשר, מה דין החלב? שני, שלישי, טיפת חלב שנופלת בחתיכה שייחוד הרוטב, יש מחלוקת בין רש"י וערי בפשט, ומה כל אלף קמידות ביניהם, מכל כולות וחומות של כל אחד, ומה הלכה. זה השלושה דברים שאנחנו צריכים לעשות. זה תוכנית ארוך וקצת קשה, אבל בעזרת השם נגיע. אז קודם כל, יש לנו פה, נתחיל לקרוא, בדרך כלל לא מתחילים ככה, אבל השולחן ערוך פה אומר ככה, נתחיל בשולחן ערוך. השולחן ערוך אומר ככה, הוא אומר, כזית בשר שנפל לצור יורש של חלב, רוצה, תואם הגוי הגדרה. אז פה המחבר אומר שגוי יכול לצום את הגדרה, את החלב, כדי לראות אם יש טעם של בשר או של חלב, כן או לא. בא הרמה ואומר, ועיין לכמה סימן צדיק ח', דאין אנו נוהגים מסמור כמעט גוי, ובעניין 60 לכל עניין. הרמה אומר שהיום לא סומכים על גויים בכלל כדי לברר אם יש תם איסור או לא, והמחבר אומר שכן, להלכה אשכנזים בכלל לא סומרים, והספרדים כל אחד לפי מנהגו, הפרי חדש, הכף החיים כתבו שגם בזה הספרדים נוהגים כמו הרמה לא לסמוך על גויים היום, והכל בשישי. וגם הכף החיים הוא כותב שכל אחד לפי מנהגו, יש ספרדים שכן נוהגים לסמור על כפלה, ויש נוהגים שלא כמו הרמה, ויש יותר מזה, יש רבנים ספרדים שסוברים שאסור לסמור על 60 מיליש, זה דין מחתחיל שהכי טוב זה תאים לדגול, זה נושאים מפנסו. אבל קודם כל כדחקנו נבדוק קודם כל בגמרה. אז יש גמרה בכולים זין המודל, יש שכתב אמר רבו, יש לכם את זה צדי וב עמוד הלך צדיק זין המנועק. כן. אמר רובו, מראש אביקה קש שלי. בהתחלה היה קש שלי, היה לו ברעיתה שהוא לא הבין. מה היה ברעיתה שלו? זה תניא. גדרה שבישל בבשר, לא יבשל בחלה. יש דין שבשר, גם כעיקר, שאם מבשלים בגדרה בשר, במשך 24 שעות יש טעם בשר שהוא בלוע בדפנות, ואם מבשלים חלב בגדרה זה הוצא את החלב, ואם בישל בנותן טעם, ואם הוא בישל צריך לראות אם יש טעם של בשר בחלב, תחומה לא יבשל בחולים, תחומה לא יבשל בתחולים, ואם בישל בנותן טעם. אז הוא לא ידע רבה, הוא אמר בישלם אני מבין תחומה, אפשר לברר אם יש הטעם של התחומה או לא על ידי כהן, כן? טעם לכהן, אלא בשר בחלב, מנטה, אם הוא לא הבין איך אפשר לעשות, איך לפרש את הברייתא הזו, איך לברר אם יש טעם של בשר בחלב. עכשיו, אתה לא יודע, אז אסור לך לשתות. עכשיו, אמר רבי יוחנן, ועכשיו שרבי יוחנן אמר, סמכין על הכפלה, מוצא לסמור על גוי? כפלה, הרמה כפלה זה מומחי גוי? הכנה מסמכין על הכפלה, גם פה אפשר לסמוך על גוי כדי לבדוק אם יש טעם של בשר בחלב. ואמר רבו, אמרו רבנן תאימו, ואמרו רבנן כפלו, ואמרו רבנן בשישים ושלושה, או בתאימה עם ישראל, כמו בתחומה, או בכפלה עם זה איסור עם גוי, או בשישים עם אין גוי, ובשאינו מינו עם אין גוי, ובמין במינו שישים בלה בלה. זה הגמר. עכשיו יש מחלוקה גדולה בין הראשונים. איזה, אז יש מה, מדין של התלמוד מותר לסמוך על גוי. אין מה לפעלה, אפילו רמה מסכים עם זה. יש גמרא מפורשת שמותר לסמוך על גוי, אבל באיזה תנאים מותר לסמוך על גוי? פה יש מחלוקת ראשונים. אז הרש"י פה אומר, נחתום, מה זה נחתום? מומחה.
עובד כוכבים, ושמינה דמותה נסמוך עליו לפי תומו. אז לומדים בראשית שצריך שתי דברים. גם שהוא יהיה מומחה, סתם גוי לא נאמן, סתם גוי, אני לוקח סתם גוי לפי ראשי, הוא לא נאמן כדי לברך סתם. הוא צריך להיות מומחה, וגם הוא צריך להיות מסלט. מה זה מסלט? בגלל שהגויים אין להם נאמנות בכלל, אי אפשר להאמין, אם אתה שואל אותם באופן ישיר, הם ישקחו. אז הם צריכים לספר עליך דרך הרי, דרך מסלט, שהוא לא מתכוון להעיד. אתה אומר לו, תתום את זה לזה, נראה אם אתה חכם, אני שמתי כל מיני טעמים, תגיד לי איזה טעמים אתה מרגיש. אז הוא אומר לך, כן, אני פה מרגיש, אבל הוא לא צריך, אסור לו לדעת שהוא בא להציר לך או לעצור לך, זה אסור. זה נקרא מסלט. זה נקרא מסלט. אז ראשי הוא מכניר מאוד בדין, זה אומר, גוי הוא רק נאמן אם יש שני דברים. הוא לא צריך להיות סתם גוי, צריך להיות מומחה, ושני הוא צריך להיות מסלט. זה שיטת ראשי. עכשיו, למה הוא צריך שתיהם? אז יש מחלוקת בפסקים, יש אחד דומה, יש שתי עניינים ראשי צריך שתיהם. למה הוא צריך מומחה? כדי להבחין. זאת אומרת, מי שלא מומחה, הוא יגיד לך שטויות. אפילו אם הוא לא משקר, הוא ידמיין לעצמו. למה הוא צריך להיות מסלט? כדי להאמין אותו שהוא לא ישקר. זה ככה יש פוסקים שפרשו ראשי. יש שפרשו ראשי אחרת, שאמרו גם הצדקת יעקב, אמר שלא מדין מומחיות, אלא זה גם מדין נאמנות. בגלל שכפלה יש לו דין שהוא לא, הוא מומחה, אז אסור לו לשקר. אם הוא ישקר, הוא יפסיד את אמונתו, את עבודתו. אמנות שלו, אמנותו, הוא יפסיד אותה. אז כמו רופא, למה מותר לסמור על רופא גוי? לא פשוט אם לא לסמור על רופא גוי, כמו שאסור לראות לרופא גוי. אבל יש הרבה פוסקים שמצהירים בגלל שאומר, הרופא, אפילו אם הוא רוצה להרוג יהודי, הוא יעשה הכל כדי להציל את חייך. בגלל אם לא, הוא יהיה רופא רע, אז הוא יפסיד את הפרנסה שלו. למה אתה רשתה? למה אתה רשתה? אז אחד אחד חשי, לפי הבעיה, אסביר את הכל, שזה פחות מובן, אתה צודק, של הבכי חדש, הוא הלבוש, שמסבירים שרשי זה שתי עניינים, עניין אחד של נאמנות ועניין של מומחיות. אבל לפי הספרת יעקב ששתי נאמנות, צריך להגיד שהוא רוצה נאמנות מקסימלית. אז איך יש לך נאמנות מקסימלית? רק אם יש לך שתיהם. יש הרבה שיקשו על הספרדים, זה קצת סוטה אחד לשני. אם הוא מומחה, אז זה טוב שידע, הפוך, הוא צריך לדעת. אבל הם אומרים שזה לא קושיה. בגלל שזה שתי דינים. הוא אסור לו שהוא ידע שהוא מציר לך. אבל שהוא ידע שאתה רוצה לדעת שאם הוא מומחה, הוא לא צריך לדעת. אתה גם מסלט לגבי שהוא לא יודע שזה איסור ביתר. אבל הפוך, אתה צריך לדעת שאתה רוצה לדעת אם יש פה טעם של חלב במסלט כדי שיהיה הוא מסלט לגבי האיסור ביתר, אבל הוא כפלה לגבי הטעם. אז ככה יש לך את הכפול נאמנות. כן. לא, בגלל כל אחד יכול לשקר, לסתלוי, ואחד לנפקמינות. אחד לנפקמינות, יש נפקמינות בין שתי ההסבר של ראשי. אחד נפקמינות זה שתי אנשים, כמו שאתה אומר. אז לפי הטעם הראשון, ודאי שתי אנשים, זה בסדר. זאת אומרת, מסלט יגיד לך, והמומחה יגיד לך. אבל לפי הטעם השני, לא. אותו בגלל, רק הנאמנות של דרגה של שתיהם ביחד. אבל יש עוד נפקמינות, נגיד, תפלה שכבר הוא, איך רואים את זה? בפנסיה, בפנסיה, זאת אומרת, הוא כבר עבר, הוא לא עובד. אז לפי הצו הראשון, זה בסדר. בגלל שיש לו מומחיות עוד ויש לו מסלט, אבל לצו השני הוא כבר לא מפחד להפסיד את... אין מחצית, הוא לא מפחד. אוקיי, זה שיטה ראשית. שיטת תוספות פה, לעובד כוכבים, הוא בקיום בכפלה, הוא לא משקר, שלא יפסיד, הוא מונותו. תוספות הוא יש לו רק דין של כפלה. הוא לא מביא מסלט. שיטת תוספות, הכפלה ולא מסלט. אני אומר קצת מהר, גם עשינו את זה. הרשב"א, הוא מביא שיטה שלישית, שאו כפלה או מסלט. אחד ושתיים. אז הרשב"א ודאי הוא סובר שכפלה זה מדין. לא, הפוך. הפוך. אם זה מומחה, איך מסלט יעזור שאם הוא לא מומחה? זה נאמנות, אבל אומר שתי נאמנות יזו, או נאמנות של מסלט, או נאמנות של כפלה. והרמב"ם חידוש גדול אומר, גוי סתם, אתה מאמין. לא צריך מסלט, לא צריך כפלה, לא צריך שום דבר. לא כמו הרשב"א?
לא, החשבה זה או-או. או-או. שום דבר. אפילו לא מומחה, אפילו לא מסתת. הוא אומר סתם, יש מילה כלם, שואלים לכפלה, רק כפלה רוצה לעשות את זה, אבל זה לא, זה לא דין. זה מה שהיה, שואלים לכפלה, בגלל מסתם הכפלה, הוא יסכים לעשות את זה, אבל כאן גול, לא רוצה לאכול. מה הרמב״ם ככה הסביר? כן, זה פשוט. עכשיו, בואו נראה מהר, איך פסקו מחבר ברמב״ם. או, זה ראינו, אז רגע, רגע. אבל לפני זה גם בצדיק חצי, יש לנו פה בעיה. קודם כל המחבר, המחבר פסק. פסק. אתה מקרא את זה פסק מסת. לפי מי זה מסת? לאט לאט. זה לפי ראשי? לא. זה לפי תוספות? לא, תוספות זה כפלה. זה לפי רמב״ם? לא, רמב״ם לא צריך. זה לא לפי רשב״א? רשב״א מה? או, אתה מה הוא לא מביא? כפלה. אז כולם שואלים, הגר"א שואל, שהמחבר הוא לא כאף אחד. אז השוכר אומר, מביא... הוא לא אמר אפילו מסת, הוא לא אמר כלום. איפה? ודאי הוא אמר מסת. הוא אמר מסת. כן, כן, כן. בצד נקראת הוא אמר מסת. לא, לא. לא, אבל זה... או, חשוב, אתה צודק. הוא לא אמר כלום. הוא לא אמר כלום. אתה צודק. אבל זה לא הרמב״ם, בגלל שבצד נקראת הוא אומר מסת. אז ודאי שזה לא הרמב״ם. אז למה הוא לא אמר כלום פה? אז חשבנו על מהלך. יפה מה שאתה אמרת. יש עוד קושיה ששואלים איך לתת, איך מותר לתת ליצום לגוי. קודם כל יש בעיה, מותר לתת בשר וחלב לגוי? ענה, יש איסור ענה. ככה הציפורי צבי שואל, החבס דס הקריסטית לך שואל. אז איך מותר? או, מה ענה? שהוא יכיר לך טובה, תיתן לו איזה סטייק עם חלב, הוא אוכל את זה, הוא יגיד לך טוב, אז ממילא אתה מקבל הנאה בחזרה מהבשר בחלב. אבל זה תאימה. הוא אומר את זה, למה זה תאימה? הוא הפוך. כדי שזה מסת, זה מה שהם שואלים, אתה נכון את זה. אם לא, זה כבר לא מסת. זה אמרנו רק לפי שיטה הזה, אבל רוב האנשים לא מסבירים ככה. אז מה יעשה? מה נעשה? אז רציתי לומר, אולי גם אולי אני חושב שעוברים את זה, אולי, שזה ככה אפשר לעשות פלפול פה, יפה. להגיד, ברור אמר, הוא לא כתב שום דבר לחבר, למה? למה לא כתב מסע? בגלל אולי פה זה מדבר על טעימה. הוא לא אוכל, הוא רק תואם, ותואם אין איסור, בגלל שהוא לא אוכל. הוא לא יכיר לך טובה, שהוא טעם, הפוך, אתה תכיר לו טובה. אז אין פה איסור הדעה. ומי תואם? רק אחר פחים בגדים אומר, מי תואם כדי לדעת אם יש סתם? רק כפלה. סתם גוי, כדי שהוא ידע את הטעם, הוא צריך לאכול את זה. אז יכול להיות שבאמת אבנך בפסק בו הרשב"א, ובית צדיק חטא שהוא אמר מסלט, הוא מדבר על חלב, כמו שכתוב גם שם בצק או בטן. עכשיו נלמד את זה בצדיק חטא בתערובות, זה הסימן הראשון של תערובות, שם כתוב, השתי, גם המחבר, וגם הרטן, וגם השאר, הם אומרים צריך לקרוא לא חלב, חלב שנפל בבשר, אלא חלב שנפל בבשר. למה? בגלל הקושיה הזאת. מסתם. בגלל הקושיה הזאת, בגלל שהם לא רוצים לתת, מותעשו לתת בשר וחלב לסתם גוי, שהוא מצאת. זה איסור הנאה. השאר זה חלב, בגלל שם זה מדבר ממסד, זה לא מומחה. אבל פה שמדברים על תימה בעלמה, על אולי על כפלה, בגלל שהמחבר לא כתב, לא כתב מסת, אז מסתם מדברים פה על כפלה, פה בכפלה זה רק טעימה, אם זה רק טעימה, אני סוג של בשר וחלב. אתה מבין שמדבר על כפלה? כן, למה הוא לא מביא מסת כמו שם? אני מסכים איתך, זה רק ככה מתחסים. אבל אתה צודק שהגרה לא מסכים עם זה, ושהגרה אמרה שירות אחר הקושיה. לא, אבל יש קושיה שהמחבר לא פסק כמו אף אחד. הוא לא פסק כמו הרמב״ם לבר, הוא מי פסק? הרמב״ם עדיי לא, והרמב״ם לא צריך מסת. ראשי עדיי לא, בגלל הוא היה כתוב מסת בכפלה. לא, ספוד עדיי לא. אז מי נשאר? רשב״א. מה רשב״א אומר? או, אם זה או, זה טוב. שם הוא מדבר על מסת, ופה שהוא אמר מה זה, אבל על כפלה. וזה גם מתרץ ממילא את הקושיה של ניסו הנאה, זה שבכפלה אין ניסו הנאה. מה בדיוק האיסור הנאה לגוי?
שהוא יקיח לך טובה. שמה, מה הטובה? אסור לתת בשר לחלב לגולם. למה אסור? רגע, מה הטובה שהוא יקיר לי? אתה נתת לו סטייק עם חלב. עכשיו הוא לא יקיר לך טובה, הוא יקיר לך טובה. אז תקבל הנאה בזה שנתת לו בשר לחלב. מה אסור? אסור לתת לי לא אפילו לבהמה אסור. זה דווקא אם הוא אומר ששתם בשר לחלב. אבל אם הוא רק טועם, אז הוא לא יכיר לך טובה. בפה שמותר, אז זה קרה, זה מתארץ כל הקושיות. זה מתארץ גם הקושיות של הצברי עצמי, שאמר, הם מותר לתת. לא נותנים, רק לבדוק. זה גם מתארץ הקושיות של העזרה, למה פה, כמו מי הוא פסק? אז אני אומר, הוא פסק כמו הרשב"א. שמו אמר רק מה? לא, שמו אמר רק מסתם, זה הקשה. זה הקושיה. אבל אנחנו אומרים ששם דיבר השתם גוי, הוא אומר מסלט, ופה, וזה חלב, אז אין בעיה של תאימה, אין בטענה, פה שהוא מדבר במסע וחלב. זה רק השערה, אני מסכים איתכם, אפשר לחלוק על זה, אבל אני חושב שאין שואלים. זה רק תפילה או גם מסלט וחלב? רק תפילה, לא צריך מסלט, כן. כמו הרשב"א. אגרה שירץ אחרת, אגרה אמה, שלא, שזה דת עצמו של המחבר. בגלל שגם הבית יוסף כותב, הבית יוסף כותב, בגלל שהרמב״ם אומר שלא צריך בכלל שום דבר, אז אפשר להקיל על ידי רק מסלט. אז הוא פסק, הוא עשה ככה טולנט. הוא אמר, אני שם את הפסק שלי בין הרמב״ם לרשב"א, יש ארבע דרגות, אז אני אומר שהפסק זה שם. אפשר לסמוך על הרמב״ם, שלא צריך שום דבר. אבל אני לא רוצה להחמיר את מורשי ודאי, ואני לא רוצה להחמיר את מוטוסות, וגם לא רוצה להחמיר את מורשב"א. אבל אני גם לא רוצה להקל 100% כמו הרמב״ם, אז אני אומר, אני שם, זה פסק עצמו, ככה הגר"א אומר, ככה הגר"א אומר. או זה, או זה. עכשיו, אז למה הרמב״ם אומר שלא סומכים היום על גוי? מה קרה? אז אומר שגוי הם שקחנים, זה אי אפשר להגיד שהיום הם יותר שקחנים מזמן של הגמרא. אותו רמב״ם. להגיד שהתם יהד, המומחיות יהד, זה תלוי, יש מחלוקת גדול בין הרמה. האם הרמה גם לא סומך על תאימת ישראל? אז השאר, צהל, הרבה פוסקים אומרים, לא, תאימת ישראל ודאי מותר. ודאי מותר. עד כדי כך שהיה סיפור עם רב פולנסקי, הרב גדול, שהיה איזה מקרה שלא ידעו אם יש 60 או לא. אז מה הוא אמר? הוא היה אשכנזי, אתה מגיע לציבור? הוא אמר, תן את זה לספרדי, שהספרדי ייתן את זה לגוי. הגוי ייתם את זה. עכשיו הוא יגיד לספרדי שזה אין תם חלב. אז עכשיו הספרדי אוכל את זה, אז הוא יגיד שאין תם חלב, וככה אשכנזי יכול לאכול את זה לחזרה. אין בעיה. לא, הפור, פה זה בסדר. הוא בסוף האשכנזי אוכל את זה. הוא רק, האשכנזי אומר לספרדי, אני אסור לצפור על גוי. אבל אתה מותר לצפור על גוי. אז תשאל הגוי אם יש תם. עכשיו הגוי טען שאין תם, כן? אין תם? עכשיו הספרדי אוכל את זה? הספרדי רואה שאין תם? אז עכשיו הוא אומר לאשכנזי. אשכנזי על מי הוא סומך? על הגוי או על היהודי? על היהודי, על היהודי יש לי השאר לגי התלמוד לצפור. בכל בסדר, ככה היה סיפור. למה דיברנו על זה? שכחתי. אבל מכל מקום, ככה זה היה, ככה הוא פסק. כן, כן. אז אם הולכים לפי רוב השיטות שמותר לפי הרמה לסמור על תאימת ישראל, כמו ראינו רב פולנסקי וגוי, גם השח, הוא כתב את זה מפורש, לגבי נדרים וכו' וכו'. אז אם זה ככה, אז אי אפשר להגיד שהגויים הם פחות מומחים מהיהודים בטעם. זה הפוך. בצרפת, אם אתה אומר איזה דבר, זה הפוך בעברית. הפוך, הגויים הם הרבה יותר מומחים בטעמים. אז זה לא. אם אומרים, כמו השיטות שאומרים שהרמה, גם ליהודים יהיה אפשר לסמור, אז בסדר. למה? זה לא דווקא לגויים. היום לא סומכים על תאימה, אבל יש ירידה במומחיות עליך. זה בסדר. אבל אם לא אומרים כמו רוב הפוסקים, ש... אין ירידה בתם ראיה לדמה שאפשר לסמוך על יהודי, החוזר עד רק הוא שאני זוכתו. למה הרמה לא רוצה להאמין בגוי? תקרא את החומרה, ראשי שניהם, אבל תאמין.
מה? אתה לא יכול לאכול עם גרוע. הסיגר שתיים, סיגר כמו רשי. שאלה מה קלט. אוקיי, זה הפושה של רבי עקיבא הגר, זה הפושה של רבי. מה רבי עקיבא הגר עונה? תשובה מעניינת. הוא אומר שבגלל שהרמת לדחה חודש, הוא רוצה להחליח כל השיטות. ואי אפשר להחליח כמו כל השיטות. למה? מה תגיד? אתה רוצה עכשיו כפלה כמו הגויים. כן? כמו התוספות. אבל כפלה הסוג שלי זה עם הסלט. אפשר להגיד לו. אז אם אין לך מסלט, אין לך ראשי? אין לך ראשי. אם יש לך מסל וזה, אז מה קורה? כל הזמן אתה מפסיק. הוא אומר שהוא חושש לכל השיטות. שהמסלט זה לא מספיק להיות מסלט לגבי איסור ויתר. גם מסלט לגבי שאתה רוצה לדעת מה אתם. זה גמרי מסלט. אז המסלט הזה זה לא יתכם עם תפלה. תפלה זה הפוך. מתם הוא יסור נאמנות של תפלה? רק אם הוא יודע שאתה סומר עליו, אז הוא מפחד להגיד שטויות ולהפסיד את אמונתו. אז המסלט סותר את הכפלה. אם המסלט סותר את הכפלה, זה לא הולך. אז המתי יונתן, אני גומר עם הסנושא הזה, הוא אומר, יש לי תשובה פשוטה, למה לוקחים שתי גויים? שתי גויים, אחד מסלט לגמרי, ואחד כפלה מסלט. למה? בגלל זה אחד שהוא מסלט לגמרי. צר שני שהוא רק כפלה. וצר שלישי שיקד ראשי. שהוא צריך להיות כפלה ומסלט לגבי איסור ויתר, אבל לא מסלט לגבי כפלה, לגבי הטעמים. אז שלושה גויים, זה כבר, זה לא קושה גדולה להגיד שהוא לא רצה לפסוק. שלושה תשובות זה כאן. אני חושב שהתשובה פשוטה, שהרבה לא סומר על התיחה. הוא אומר, זה מכשול. זה תיחה גדולה. היהודי לא ילך ולחפש שלושה גויים. הוא לא ילך. אז יש לך, אז יסמוך על הגוי הראשון, הוא לא יכפר להם שמה זה בסדר. אז הרמה לא רוצה לסמוך. ואמרנו עוד ספרה, שהרמה לא רוצה גם לסמוך על חשבון. הוא רוצה שהמסד זה דין שהגוי אומר לך. אבל אם גוי אומר לך רק חצי, הוא לא נאמן, בגלל הבעיה X, והוא לא נאמן, ורק בגלל שאתה עושה חשבון ביחד, הוא נאמן, זה גם בעיה. מכל מקום, זה על הנושא הזה. עכשיו, נושא השני, שהוא הנושא של מה שכתוב פה, אז פה נשכח, מה הדין כדי להבין את הסעיף הראשון? אני אסביר, אני אעשה הקדמה קצרה. אז תקרו את הגמרא, כן, קופחת המודל. כתוב פה, אז אני מתחיל אחרי, זה יותר קל, אין לנו הרבה זמן, אז אני מתחיל עם המחבר. נפל חלה, אצלך, כזית דווקא, בזמן שהמחבר הוא כותב כזית, זה לא דווקא, כולם כותבים, יכול להיות חצי כזית, כזית זה רק דווקא מילה לגבי מכות, אבל לגבי איסור, אפילו חצי כזית של בשיים, חצי כזית של חלה, גם לוקים, אז זה בכלל לא דווקא, לא לגבי מכות, לא לגבי איסור. כזית בשר, שנפל לתו יורה של חלה, רותח, תואם הגוי הגדרה, אם אמר שיש בה טעם בשר אסורה, ואם לא מותרת, אפילו בפחות מ-60, ואותה החתיכה אסורה, ומה דברים אמורים? ושקידם והוציא החתיכה קודם שצפלות החלה שבלה, דיינו קודם, שתנוח היורה מן החתיך. אבל אם לא יפסיק לסלקו עד שתוכל לצפלות החלה שבלה, אף על פי שטעמו הגוי, אין בה טעם כלל אסור, אלא אם כן יש בו 60. אז הרבה נכשלו בסעיף הזה, זה קל מאוד, תסביר את זה, זה קל מאוד. זה גמר, אדוני. גמר, אני מקריא לכם את הגמור, מקוף חצי. יש שם מחלוקת אם אפשר לסחתו מותר או אסור, זה נלמד בעיון בזאת השם, עוד מעט, והסימנים נצטרים גם. אז הגמר שואל קושיה, בעיקר,
רב ורבי חנינה ורבי יוחנן דאמרי אפשר לצרתו אסור. שמואל ורבי שמעון בר רבי וריש לקיש דאמרי אפשר לצרתו מותר. עכשיו כבר שואל קושיה. וסבר רב אפשר לצרתו אסור, והאיתמר, תשמעו טוב. כזית בשר שנפל לתור יורה של חלב. כזית בשר שנפל לתור יורה של חלב. אמר רב בשר אסור וחלב מותר. תראה, איס על גדעתה, אפשר לצחתו אסור, חלב המים מותר, חלב המים מותר, מה פה התושה? הרי נחמד חלב, נעשה נבלה, נעשה נבלה, זה עושה פשוט. אז זה הבעיה, הוא ככה, הבעיה הוא שלפי רב, מין במינו זה לא בטל אפילו באלף. כמו רבי יהודה, הלכה לא כמו הלכה, אפילו שרשי שם הלכה כזה, אבל מי מיודע? אז מה קורה? מה הבעיה? הבעיה הוא ככה, יש לך עכשיו בתא שנופל ביורד. יורד תחת. עכשיו, הבשר הזה, יש שתי סיבות לאסור את החלב. יש סיבה אחת לאסור את החלב, בגלל מה? בגלל? המין של הבשר. כן, עמיד של הבשר. זה סיבה אחת. סיבה שנייה, שהחלב נכנס, החלב נכנס בתוך הבשר, והוא נהיה נבלה, הוא נעשה נבלה, הוא נדחף החלב, והוא יוצא. החלב. אז אם הוא יוצא עכשיו, מה קורה? הוא עושה ימין במינו את החלב, וזה עושה הכל. אז מה? החלב נעשה, זה עשה נבלה, אתה מבשל חלב בבשר, ואחרי יש לו צם של בשר, ואתה סובר שמין במינו לא בטל, החלב הזה לא יבטל אפילו באלף, ואפילו שלא אכפת לנו שעכשיו אין צם. אבל יש שאלה טובה, אני לא יודע אם זה ממש מתכוון, אבל אתה יכול להגיד ממה נחשב, אם יש לו טעם של בשר עכשיו לחלב ובגלל זה הוא עשור, אז לא אותו מין כמו החלב בסדרה, ואם אתה אומר שזה לא זה אותו מין, זה מין במינו, הטעם שלו זה לא עושה שזה, אם זה דומה לחלב חלב, אפילו יש טעם קצת טעם, יש לו טעם חלב גם, זה לא בגלל שהוא נושא קצת טעם בשר של אותו מין בין המינו, לא בשביל. אפילו המחלוקת, אם זה בשמה, שמו ותם, מחלוקת בין רבא ואבייגי, ואנחנו אומרים בשמו, ולא בתם. אז זה נושא גדול שנלמד. מכל מקום, מכל מקום, זה נקרא גם תם וגם שמו. בגלל שהחלב שנושא, התם של בשר, יש לו גם תם של חלב. זה לא מספיק, כי שינה את התם כדי להגיד שזה תם אחר. מכל מקום, חובו. להלכה, מה נפקא מינה אצלנו? מי לא נראה? בגלל אנחנו אומרים, זה בטל בשישים. אז זה ההמשך של הגמור. אז הגמור, מה? אז הגמור מקשה. כן, אתה יכול להגיד שרב סובר אפשר לסחתו. עשו. אתה רואה שהוא יצא את החלב. ואם הוא יצא את החלב, זאת אומרת שהחלב בזמן שהוא יוצא מהבשר, הוא חוזר להיות קשה. אז אומרים אפשר לסחתו מותר. אז מה אומר? לא, לא, לא. אז מה אומרת? לא. אז מה אומרת? לעולם כתב הרב אפשר לסחתו עשו. ושיין יתם, לא, אז הגמרא יש כפולים שהגמרא דוחה, אז הגמרא אומרת למטה, איפה זה? הגמרא אומרת למטה, הלכה במעסקינה כגון שנפל לתו יורר או תחת, ומבלי הבלה מפליט לא פליט. הגמרא אומר, סוף סוף, תניח הדר פליט, כשקדם בצלצון. יש לנו חידוש, הגמרא מחדש חידוש, שכל הזמן שהחלב רותח, הבשר לא פולט. בולע ולא פולט. אז אם הבשר נפלה, אתה יכול לקראת את זה מיד, אז זה לא פלט חלב, בגלל זה זה מותר. חינוך. לכן הרב אומר, עכשיו שחתו עצור, אבל החלב נשאר מותר. למה? בגלל שהחלב הנעשה שהיה בתור הבשר, הוא אף פעם לא יצא מהבשר, והוא לא התחיב את החלב. או, מה נשאר? נשאר שיש טעם של החלב, אז פה נראה עוד מעט. אז או יש גורי, טעם של הבשר, או יש שישים, נראה עוד מעט. או אולי לא פלט שום דבר, נראה עוד מעט, כן. זה גם שהבשר הזה נהיה בעצם פליטה.
נו, אז מה? אבל יש הבשר נעשה בשביל החלב שבלוע בתוכו. לא, לא, זה רק לגבי דם, לא לגבי הבליה. אם לא תגיד לכל דבר. אוקיי, מכל מקום תוספות, מקשה קושיה מדעית. תשמעו את התוספות. תאמר! זה דבר נראה לעיניים. רואים לעין, שמה? הוא דפליט, כשנותן ירק בגזרה, רותחת. משתנה עם הרית המים, מן הירוק. וכן תוצר שומן, נימוח לתורה, ונראה שם נונית. על הרוטב. הוא אומר, זה לא ככה. אפילו אם זה במבע, אפילו אם יש פה רותחת, אם אתה שם בשר בתוך משהו רותחת, אתה רואה שזה פולט מיד? תעשה, תראה, תשים בשר במים, תראה שזה המים מנחלך, זאת אומרת, הצבע יוצא מיד. זאת אומרת, איך הבינו תוספות בקושה שלהם? הבינו שכל הזמן שזה רותח, הבשר לא פולט שום דבר. כן? אפילו של עצמו לא פולט. אפילו של עצמו לא פולט, ככה הבינו בקושה. אז רשב"ם אומר, מתארץ שככה הוא גם מסכים על רשב"ם. אבל מה עשינו של הרשב"ם? הרשב"ם אומר ככה, ותראה איזה רבינו שמואל, לא, זה הרשב"ם, הרב שמיו, אולי זה רבינו שמואל, לא יודע. לא, כן, זה הרשב"ם. או, ורבינו שמואל זה הרשב"ם. דעה לכמה, מפליט לא פליט, אינו עד שישבע מלבלוע, אבל אחרי שבוע חוזר ופולט. וכן פירש הרב רבינו שמיה. מה זאת אומרת, סוף סוף קניח, אדר פליט, אינו קינח מבלי עשור. הוא משנה שקינה מסילקו, פשט חדש לפי רבינו שמואל. לפי רבינו שמואל, תשמעו טוב, כל הזמן שהבשר בולה, זה לא הרבה זמן, אז היא לא פולטת. גם של עצמו לא בולטת. רק בזמן שהיא צבע, שהיא כבר מלאה או ממים או מחלב, והיא כבר צבע מלבלועה, היא מתחילה לפלוט. הדלתאי נבלוע לא פולט. אבל רבנו תם לא סובר ככה. אומר לו, ואמר רבנו תם, עד כמה האחר מבליע ואין הפליט לא פליט, אינו לא פלט מה שבלה עכשיו. אבל מה שהיה בולע מקודם פליט. רבנו תם אומר משהו אחר. אומר, לא, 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 לא. טעות. לא, זה פשוט הפשוט של הגרעה. כל הזמן שזה רותחת, זה לא פולט. אבל מה זה לא פולט? חלב. חלב, מה שזה בלה. אבל מי של עצמו, הוא מה שפעד לפני, קודם עליו פולט, מיד. אז יש לנו פה שתי זרים בגמרה. או הסבר בגמרה. ופה נראה חומרה וכולה בשתי הצדדים. אז בוא נראה. מה החומרה של רבנו של מה החומרה של רבנו שמואל? הכי קל. אולי, למה? בגלל לפי רבנו אפילו שעה זה רותח, אפילו שעה רותח. וזה לא פלט בשר, חלב. נגיד שיש בשר שנפל ויורה רותחת, אם זה רותחת, אז זה לא פולט חלב עד אפילו שעה. מה נפקא מינה בשביל ההלכה? אנחנו לא אומרים שזה כן בזה בשביל, נפקא מינה לפי המחבר. מה נפקא מינה לפי המחבר? לא, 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 ודאי. לפי... לא, לא, לפי רבינו תם מדברים. מה נפקא מינה? שכל הזמן שזה רותחת, אפשר להסיר את החלב על ידי טעימת גוי? אם הוא סירק את זה כל הזמן שזה רותחת. למה? כי לא פלט חלב. מה פלט? מה את הבשר? ואם הגוי לא תואם את הבשר? זה מותר. אבל אחרי שזה נח מלחתיח, אז זה פולט חלב. אז 60. למה צריך 60? בגלל פה, למה לא ריאלה? למה לא עוזר פה טעימת הגוי? מי מאוד? טעמם שווה? אז הגוי לא יכול לזהות את החלב הטרף. אז זה 60. זה מה שכתב פה המחבר. זה מה שכתב פה המחבר. שגוי יכול לטעום את החלב, לראות אם יש טעם של איסור. אבל אם זה נח מלכתו, כבר אסור, בגלל שער 60, בגלל שלא יודעים אם אפשר להבחין את החלב הקשה לחלב הטרף, זה אסור. כן? או, זה הכולה שער, אבל לפי רשב"ם, זה נעשה אפילו על ידי טעימת גוי, זאת אומרת, זה שער 60, אחרי כמה זמן, נגיד שתי דקות, דקה, חצי דקה, זה בולע מהר. אחרי הזמן שזה בולע, זה כבר
קולד חלב. שניהם. אז לא יעזור תאימת גוי, לפי רבי נשמואל. כן? מה החומרה? לא משנה אם זה לא. מה החומרה של רבי נותם והכולה של הרשב"ם? מה? מה אדם? הטעם של הבשר. כן. לפי מי יוצא מההתחלה? רבי נותם. זה החומרה. שלפי רבי נותם צריך תאימת גוי כל הזמן. אפילו צ'יקק. אבל לפי רשב"ם, אם לקחת את זה להגיד חצי שנייה, אפילו שום דבר לא יצא. וכל הזמן שזה בולע, הכל נכנס ושום דבר לא יוצא. לא הבשר עצמה ולא החלב שבלע מהבשר. אז יוצא פה כולה ופה כולה ופה כולה ופה חומרה ופה חומרה. הבנתם? זה כלום? אז רואים שהמחבר והרמ"ח, המחבר והרמ"ח, כמו מי הם פסקו? כמו רבי נותם. לא כמו הרשב"ם. אחר כך רבי נותם. יוצא להלכה כמו רבי נותם, שאם הוא סילק את זה כל הזמן שזה רותח, אפשר להסתמע לפי המחבר על תאימת גוי ולא תאי שישים. ואם הוא לקח את זה אחרי שזה נח לכתוח, אז פה צריך שהשישים ותאימת גוי לא מועיל, בגלל שיש חשש של פליטת חלב, שהוא לא, הגוי לא יכול לטעות בין החלב תמי ולחלב חלב קשה ולחלב לא קשה. זה כלום? עכשיו, הפרי מגדים אומר שבזמן עדו, זה הבעיה של, של הזמן עדו, כבר מהפרי מגדים, זה לפני 250 שנה, לא מומחים, זה אני לא מבין למה, לא מומחים ברתיחות. הוא אומר, יכול להיות שזה יפסיק להחתיח, וזה כבר פלט חלב. לא יודע, מה יש להיות מומחה ברתיחות? מה? אתה רואה איזה גודל כלי, כמה אש יש לו? מה זאת אומרת? אתה רואה שזה עושה כמה בבבוע? אתה רואה שזה בבבוע, זה קטע, זה בבבוע. זה נוסיג לבעבי הפלורגיה, זה כבר נקרא את הקליטות. כן, כן, אבל הוא אומר שאנחנו לא מומחה. יש לי מומחה בזה. אתה רואה שזה מבעבי, אבל זה מבעבי. יש שיעור מבעבי, אפשר לתת שיעור לזה. אולי לתת שיעור, זה יכול להיות זה דין בשיעור. אבל ככה הוא כותב. זאת אומרת, היום הכל שישים. לפי זה, לפי החומרה הזה, אבל ראית שיש בהלכות הפוסקים, הספרדים, הם לא כל כך מתחשבים מהפכים הגיוניות, הם כותבים שאפשר... לא, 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 לא יהיה סולדת, לא, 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 שבזדן שזה רוצה, זה בזדן שיש... מעלה הבבוע, בסדר? מעלה הבבוע, בסדר? אבל הוא אומר שאנחנו מומחים מזה. רואי, זה מה שאני אומר. אוקיי, מכל מקום, זה היה מה שרצינו לברר בנושא השני. כן. אני רוצה לברר לגבי מרן. כן. שיש 60, צריך תפילה או לא צריך תפילה? יש מחלוקת בזה. יש אומרים שלא. רק מרן. כן, כן, יש אומרים שלא צריך תפילה בכלל. גאים יש לך 60, ודאי זה טוב. עמדו כבר חכמים שכל ייסורים ב-60. אבל יש אומרים שזה רק בגניבת, זאת אומרת, 60. אפילו אם יש 60, אתה קודם כל תהיה לתשואה לכפלה. זה מחלוקת בפוסקים. זאת אומרת, מי ש... יכול להיות מוצא אדם שיותר מ-60? לא, אז מה אומר? חוץ מחריף, דבר חריף. הוא הדבר נותן לטעם, כן. או, יש עוד תחושה עכשיו. כן, יש לנו עוד, גם הנושא השישי שהוא ההתחלה של השיעור הבא, אבל לפני זה, יש קושה, נראה איך אתם מתחצים את הקושה הזה. הקריסי, הכי חדש, והחבזה, הם מקשים, למה די בשישים? מה הבעיה? עכשיו שזה נח להחציח, אז מה הוא יעשה? הוא יבלע את החלב והוא יפלוט את החלב. החלב הזה הוא חנן, כן? אבל עד שזה יהיה קר, כל זמן שיצא לי, הוא יבלע עוד פעם, והוא יפלוט עוד פעם, הוא יבלע עוד פעם, ויפלוט עוד פעם. אז יש אולי 4, 5, 6 זיתים. אז למה 60 זה מספיק? אולי יש 6 זיתים של חלב שהיא מתערף, שהיא נבלה. זה שני מתערף, החלב נתערף לבשר, אבל אתה מוצא כנגד עצמם. לא, לא, לא. איך כתוב שאם יש לך 60 נגד נפח הבקרה, כושר. כן? איך זה כושר? אולי זה היה, זה עשה פעם, זה עשה אולי חמש פעמה, אולי זה בלם חלב. זה בלם חלב, כן? כל זמן שזה רותח, זה נשאר בתור החלב. מפסיק להחתיח, זה פולט? לא. אולי שכן. אם לא, אם לא, היה מועיל פעימה. זה פרטר מיד. עכשיו, רגע, או. עכשיו זה פולט, כן? עכשיו, מי אמר לך שזה לא בלם עוד פעם חלב אחר? כן, לא.
מאוד פולט. כן, זה רוטה, זה נראה, זה חם. ויד עודן בו. בין רוטה זה 100 מעלות צלציוס. יד עודן בו זה 45. אז בין זה ולזה, יש הרבה זמן של בריאה ופליטה. אה? לא. אותו דבר. אז הוא אמר, אני רוצה את הקושה או לא? מה? לא, אבל שכן, אבל אתה כל הזמן מתחיל בצע. אתה מבשל, אני אשאל לך שאלה, אתה מבשל בצע פה, כזן של בצע עם חלב. עם כזן של חלב, חלב אסור או לא? כן. עכשיו אתה זורק את החלב, אתה מביא עוד חלב, כזן, ואתה מבשל אותה בצע עם החלב. החלב אסור או לא? זהו, אז הוא אמר כאן. ומתחיל כל הזמן את החלב, חדש. אז יש שרצו לו רק מושבו אומר. אבל זה לא לא, לא, זה לא. יש אומרים כמה בטל. כמה בטל. יש דין כזה, כמו המחבר שאל שקושה, הוא אמר, אפשר לקחת יין של גוי, שהוא משובח, תביא קצת יין קרמל אזרחי, ליטר זה, ותביא קונה של יין, ותעשה טיפה, ויש לך יין הכי משובח, כאשר אני מאמרים. אסור לבטל, יצור לך תחילה, אבל בוא נגיד שיהיה כזה דבר. אז הוא אומר, לא. קודם כל חודר מניור, ושני, אם יש חודר שהרוב זה עצור, לא אומרים בטל. אבל לכל מקום, אז כמה יש מחלוקת אם אומרים חודר מניור. ואנחנו פוסקים, לפחות הרמה האשכנזים פוסקים, חודר מניור זה עצור. אם זה חודר, זה בטל, אבל אם אחר כך יש שיעור מסתרף, שניתו אומרים חודר מניור, זה חודר מניור עצור. אז מה נעשה כאן? כמו שלמד עצמם עם הדגים, דגים קטנים. אתה מכניס דג אחד שהוא לא... דג לא קשור, בסיר של מלא דגים קטנים, שהם גם... שהם יורים, תגיד, הדג היום אחד עם אחד. או, אז אתה בכיוון. הרן אומר, משהו מעניין, הוא אומר, לא, בגלל שכל הסיסור זה הטעם, ואם הטעם לא יכול להגיע, אז לא אומרים שהנעצר בגלל הטעם, הוא יסול יותר. ויש תוספות באמת בצד דבר המובד שאומר כמעט אותו ספר, אפילו אם הרן שם לא מזכיר על הספר הזאת, זה מה שמעניין. הוא אומר, זה לא אומרים על חתירה עצמן עושה נפלה ועושה את כל החתירות, אלא במקום שהעושה מתפשט בכל החתירה. דומה לתימת חלה, הוא מביא ראיה, שבכל מקום שאנו אסורים כדי קליפה, אמה, אין אותו כדי קליפה חוזר ועושה מה שאצלו עד הסוף. תגיד שכל קליפה הוא נעשה חנן, זה עוד כדי קליפה, אז זה עוד יהיה כדי קליפה. אז התוספות רוצה להגיד שיש לנו דין שהנאסר לא יכול לעצור יותר ממה שהעוצר שלו. הנאסר לא יכול לעצור יותר מכוח של האיסור. אם האיסור הראשון לא יכול להגיע, כן? אז אם הנאסר מגיע זה לא עוצר. אבל הרן חולק עם זה, הרן אומר ספר אחר. הוא אומר שבגלל שהתם בטל, והסיבה שכל האיסור זה התם, אז בגלל שאין תם, אתה לא יכול לשכפל את המסובב של התם, שזה החלל. ככה הוא אומר, אמרתם קצת את הספרה הזאת, שהוא אומר, כל הסיבה שבספרה זה תם. עכשיו, לא, מתרצים למה פה זה לא, ככה הוא אומר, אני מקריא לכם. קצת קשה להבין אותו, הוא אומר, זה הספרה שלו, והוא אומר, ולא קשי, באותה פליטה הראשון, דבר בטלה. שכיוון שאין בחציכה כדי ליתן תם ברותם של יורד, אי אפשר שיהיו חוזר וניור. על כאן יש לנו. זה קצת מוסתר מה שאומר, זה לא כל כך מובן. אבל ככה הבנתי אותו. אני הבנתי אותו שבגלל שכל הסיפת האיסור זה נותן תם, הנותן תם הוא בטל, אז לא יכול להיות שהנאסר על ידי הטעם הראשון הוא ישכפל את עצמו, אז אין טוב אפשר לעשות כל החלב. למה זה מה שאומר? כן. יש עוד קושיה כדי לגמור את הנושא הזה. מה עושים אם קחו אותנו שישי, לכל אירוע זה לא פשוט, לא מספיק שישי. בגלל שישים, אחד מהחלב, אחד מכזי בתור החלב, הוא נדחף. אז זה רק נשאר 59. יש לך פה, אמרו אם יש לך 60 בחלב נגד הבשר זה בסדר. למה זה בסדר?
עכשיו זה פלט, זה פלט בחלב עצמו, יש כזית אחד של חלב נסחף. אז כמה חלב קשה יש נשאר לך? 50 ליטר, זה לא טוב. לא, כתוב 60. מה? למה אני לא יכול להגיד שיש לי חלב קשה, ועדיין לא חלה איתו? למה לא? יש לך 59. יש 60 חלב, ויש אחד בזה טוב. אבל איפה יש לך, איפה בחלב אין לך 60 נגד החלב הטרף? יש לך 59 כזתים קשרים בחלב, ואחד טרף, ואתה מכשיר את הכל. למה? שניהם הולך בדרך. מה? כמו שדם וחלב, חצי כזית דם, חצי כזית חלב נתנו לה 59 ספח אדמה, אז החלב מתקרב נגד החלב. אז מה אתה אומר? איפה הבשר? מתקרב. זה מה שאנחנו מתחתים. שהבשר מסתרף, שהיא כזית, מסתרף עם 59 שיזיתים של החלב, ומבטלים את החלב הייתה. צריך להגיד את זה, אם לא, זה לא עולה. אבל זה סוג אחר. שתי איסורים מסתרפים. שתי איסורים מסתרפים. זה שיזית מין דילון מין דילון? כן, דווקא אם זה דובין דילון מין דילון. טוב. עכשיו הנושא האחרון. אפשר להגיד את זה פה, בגלל שזה לא שני איסורים עדיין. לא עבד לנו. נגד החלב הזה הטרף, שנפלד מהבשר, יש לך טעם אחר שמבטל אותו. 59 חלב ואחד בשר. בגלל שככה אומר שזה מתפשט בשווה גם בתוך הבשר. אז מה נשאר? רק 59 חלקים מ-60. אז נגד 59 חלקים מ-60, יש כן 60 בחלב כדי לבטל. אוקיי, הנושא השלישי, שהוא ההתחלה של השיעור הבא, הוא גם גמרא בקופחנו, זה משנה באמת קופחן. אז עכשיו המשנה אומרת ככה: טיפת חלב שנפלה על חציכה. אז יש לנו טיפת חלב שנפלה על חציכה בגדרה, והחציכה היא חוץ לרוטב, כן? אם יש בה בנותם טעם, תוצא חציכה אסור. אז נראה כל הסיפור של ניור וכיסי, זה שבוע הבא, זה סיפור זה קצת מסובך, קצת להכין, אבל בוא נעשה, היום, כשאנו נצא להקלות לזה, זה היסוד של הדברים. היום כל יש מחלוקת גדולה בין רש"י, אז מה כתוב פה? כתוב במשנה, דבר פשוט, שאם יש לנו ציפה שהיא חוץ לרוטב, נראה מה זה חוץ לרוטב, חציכה שהיא חוץ לרוטב, תשמעו טוב, נופל בחציכה זה טיפת חלב. בואו נקרא את המקרה הכי קל. יש בחציכה 60 נגד הטיפה. מה הלכה? מה הלכה? מה הלכה? לא, זה לא תשובה שלמה. יש טיפת חלב שיש צריך קליפה או נצילה. נצילה. במקום שנפלת על הנצילה, והשעה מותר. זה הלכה. זה כולה על מה. בגלל שבקום שזה נפל, בגלל שזה חוץ הרוטב, אז זה כמו צלי. זה לא, זה, הכל לא מסתרב, זה כל הסוגיה. הכל לא מסתרב לבטל את הטיפה. אז בקום שזה נגע, צריך כדי נצילה, ופשעה מותה. זה כלל, זה ג'י נקולה אדמה. כן? עכשיו, בוא נגיד, המשנה אומר לנו, שאם החציכה היא חוץ הרוטב, ואין שישי, בחציכה, אבל יש 60 בכל הגדרה לבטל הציפה. פה זה המשתסום משנה שלנו שאומרת שבגלל שהחציכה היא חוץ לרוטב, אז השאר לא מסתרף לבטל את הציפה, והחציכה עצמה מפנה תחנן. ואם עכשיו אתה מערבב את הכל באמצע, מה קורה? זה 60 נגד? נגד החציכה? בגלל שהחציכה נעשתה נבלה, וצריך 60 נגד. אתם איתי? בהתחלה. אתם איתי או לא? כן? עוד פעם. שהחציכה חוץ הרוטב, ציפת חלב נפלה, אם יש 60 אין בעיה. רק כי זה טוב. אם אין 60 בחציכה נגד הציפה, אז החציכה נעשתה נבלה, נעשתה חנן. אז עכשיו היא עשורה ועל השם מותה. אבל אם אתה מערבב כולם, כל דבר, זה עושה הכל. אם אין 60 נגד החציכה. אם יש 60 נגד החציכה, השעה בוטה והחציכה נמצאה אסור, זה שאומרים אפשר לצחת אסור. זה הפשטות של המשנה.
עכשיו יש מחלוקת בין רש"י ורבן תם. תשמעו טוב. מה זה נקרא חוץ לרוטב? אז בואו נקרא רש"י. זה הסוגיות הקשות של בצבא, אבל אם הולכים ליד יד, זה בכלל לא קשה. זה קל להיות, אבל זה ליד יד. כן? אז מה אומר פה רש"י? רש"י אומר ככה. אותו חציכה, כלומר, שאין באותו חציכה, לא, סליחה, רש"י הראשון. בתור טיפת חלב שנפלה על החציכה, בתור הגדרה, על אחד מהחציכות, ולא הגיס את הגדרה. אני עוד מעט. אותה חציכה, כלומר, שאין באותה חציכה לבדה 60 לבטל הטיפה, מיד מעשר את החציכה, ושאר החציכות דגדרה לא הרי, התנה. למה? בגלל נראה עוד מהגמר יפורש. והוא אומר, בגמור או פליגי בו, אם חוזרת אותו חצירה ואוסרת או לא. זה נראה, זה אפשר להצטרף או אסור. עכשיו, או, זה מה שאומר. תראו מה אומר, תוספות אומר, זה לא מוכח ברש"י, אבל ככה, כולם מדייקים ברש"י. שרש"י אומר, שאפילו אם החציכה היא בתוך הרוטב, היא לא צריכה להיות חוץ לרוטב. אם היא בתוך הרוטב, זה נקרא חוץ לרוטב. זה נקרא שהיא לא מסתרפת. אפילו אם חצי מהחצירה היא בתור אופן. רק הבסייסף מביא לפי שיטת רש"י, כולה ברוטב, רק פניה בחוץ. כן, יהיה מים בחוץ, אם זה גם נקרא חוץ הרוטב. הוא אומר, בפשוט שלא, הוא מביא הגאוס מים, הוא ישמש, כי זה הרע לפי רש"י, זה נקרא חוץ הרוטב. מכל מקום, בוא נקרא את המקרא הקל, שזה חצי חצי בתור הרוטב. אז לפי רש"י, אפילו אם זה חצי חצי בתור הרוטב, כן? החצירה נעשרת, והשאר נשאר מוכה, והשאר לא מסתרף לבטל את הציפה. מה שנעשה, זה רק כמו שמחוץ לרוטב, אולי עוד... נראה, נראה, זה עוד... בחלקים, בוא נהיה לאט לאט. אני רוצה קודם כל שתבינו את המחלוקת רש"י ואת רבנותם. רבנותם אומר שלא, גם בתקווה וגם פה הוא אומר, רעי, כן, אומר, ונסרת כשהחצירה כולה חוץ לרוטב. כולה חוץ לרוטב. וזה רבי נותר מחלט, ואם רק, איך היא כולה מחוץ לרוטב? יש לה כנפיים כדי... לא, מדברים שהיא חצירה לגבי חציכות. אבל היא חוץ לרוטב. וזה רבי נותר, אז הנה זה יהיה חוץ לרוטב. יוצא מזה. גם כאן, כולה וחומרה לכל אחד, נראה עוד איך זה הולך. לפי ההפכים לגדים, זה לא פשוט, גם על זה יש מחלוקת. אבל בוא נראה מה ההפכים לגדים אומר. הוא אומר ככה, מה אמרנו לפי רש"י, המשנה מדברת שהחצירה היא חצי ברוטב, חצי בחוץ. לפי רבנו תם היא כולה חוץ לרוטב. כן? בוא נתחיל, ארי. זה גם רבנו תם. לפי התוספות נגיד. לפי התוספות, בוא נגיד שעכשיו היא חצי ברוטב. וציפת חלב נופלת בחציכה. מה הדין? מה הדין? לפי רבנו תם. כל הגדרה מסתרפת. לבטל מה? נגד הטיפה. ורק שאני נתינה בגלל שזה נגע, מקום שנגע. אבל כל הגדרה מסתרפת לבטל את הטיפה. לפי רש"י מה יהיה הדין? החצירה אסורה. זה 60 בחצירה. או מי יכול למסוע לי כולה עכשיו לרש"י? לרש"י? אם היא נעשה, זה רותם מותר? לא, גם לפי... אם אין 60, הרותם מותר, זה כולה. אם יש חמר שנופל רק על הבשר, ואם זה יותר מ-60 לכל ה... מה יותר מ-60? החלב... יש פחות מ-60 נגד החלב, אבל החלב רק... איפה יש פחות מ-60 נגד החלב? בכל האקדמיה, אבל החתיכה עצמו הוא לא מצטרף, אבל ממילא לא רק החתיכה. יפה, רק כולה. לרוטב מותר. לא, אבל בזמן שאין 60 נגד הטיפה, גם בצירוף לרוטב, זה מה שאתה להגיד. נכון, הוא מותר. אבל לפי, רבי נותם, הכל עצום, כמו כשהכל מסתרף, אז זה חתיכה אחת, כמו הכל מסתרף לבטל את הטיפה, הכל מסתרף לבטל, לעשות! אם אין 60 נגד כל הציפה. זה פשיטת הופכים לגדים. זה פשוט. עכשיו יש עוד דווקא מילה. נגיד שהחלה נפל ברוטב, ולא בציפה. אז הופכים לגדים, לפי רבנו תם, מה קורה?
הכל מסתרף כדי לבטל את הטיפה. זה עוד כולה שבר בביתה. אבל לפי רש"י אומר, הבשר לא. הבשר רק הצל התחתון מסתרף. אבל מה שלמעלה לא מסתרף. אם זה בחוץ. כן? יש אומרים שזה מפרפר. יש אומרים שזה מפרפר. אבל יש פה, אני לא יכול להגיד לך, כל השיטות, נחזור על זה שבוע הבא, יש הרבה שיטות. הבך אומר שגם פה הרבנו תם פה, הוא אומר שגם הרבנו תם יסכים שבאוף, הפוך לא אומר שזה מסתרף. בגלל שזה לא עולה. ככה אומר. נגד מה שאתה אומר. ומקשים מה שאתה אומר. הוא אומר שאם זה נוצא ברוטף, אפילו אם רבנו תם אומר שאם זה חל למעלה, הכל מסתרף לבטל את החל בגלל שזה יורד. אבל אם זה נותן בצד ברוטב, אז רק מה שבתור רוטב יצטרף לבטל. אבל הבטל שהיא למעלה ברוטב למעלה, זה לא מצטרף לבטל למטה. אפילו לרבנותה. ויש גם שמחמירים לפי רש"י, שאומרים שרש"י שאומר, שזה לפי רש"י שאומר, שאפילו אם זה בפנים, זה לא מצטרף, אבל הוא מחמיר בשתי הצדדים. זה לא מצטרף, אבל זה, למטה זה כן עושה. זה כן פולט וזה, זה עושה את ה... את האותם. אז כל זה נראה, עוד פעם נחזור, אין לנו זמן פה, זה התחלה, נחזור שבוע הבא בסעיף ב', תכינו קצת את הסעיף ב', שלא יהיה מגמרי חדש וזה נושאים קצת קשים, אז שבוע הבא נשים ב' וג', ונחזור על הב' הזה, נשיטה, ונראה גם כל הסיפור של אם הוא דיאז, מיה, או חיסה מיד את הגדרה, אז מה כל השיטות לגבי אם זה מציע או לא מציע, אם הוא עשה באמצע הפוך, זה עושה, מה הוא עשה בסוף, וכולי כולי, כל מיני שיטות, תכינו את זה טוב מאוד, בגלל שזה הסוגיות, מתחילים הסוגיות של בשר וחלב ממש.